הקנולה הזאת, כמה שהיא פשוטה, היא מצילה חיים. הרעיון שמאחורי הבדיקה הזאת כנראה יזכיר לכם את בדיקת הקורונה הביתית שכולנו מכירים, אך למעשה מדובר בכלי חדשני שמביא תקווה גדולה למלחמה בסרטן צוואר הרחם. זאת הבדיקה שאתה אומר יכולה לסייע להעלים מחיינו את וירוס הפפילומה. את סרטן צוואר הרחם, בהחלט. סרטן צוואר הרחם הוא אחד הנפוצים ביותר בקרב נשים, כאשר לבנות 25 עד 65 מומלץ לעשות בדיקות לגילויו בכל 3 שנים. בכללי לשמוע את זה שבאים ואומרים לך, תשמעי, יש מצב שאולי יש לך סרטן, אנחנו עדיין לא יודעים. סיטואציה שהיא מאוד מלחיצה, במיוחד בגילי שהוא מאוד צעיר, במיוחד שאני עדיין לא אימא, ואני עדיין רווקה, עוד לא התחתנתי, אז באמת זה לא סיטואציה שהיא לא נעימה, כי בסוף זה משהו ש... עלול להשפיע גם על, על התהליך הילודה שלי, כשאני החליט באמת להביא ילדים לעולם. אלא שהבדיקה המסורתית נחשבת אינטימית, פולשנית, ובשל כך נשים רבות נמנעות ממנה. כל בדיקת פאפ אצלי בכל אופן הייתה מעורבת בחרדות, תחושות מאוד לא נעימות, תמיד הייתי במתח לפני זה, תמיד דאגתי. ואני חייבת להודות שזו גם הייתה אחת הסיבות שלא כל כך הלכתי להיבדק. בסופו של יום הרופא הוא רופא, הוא גבר, הוא לא אישה, ובתור בחורה זה לא הכי נעים, אתה יודע, ככה לחשוף את האזורים האינטימיים שלנו. בשבועות האחרונים ה-FDA האמריקני אישר לשימוש בדיקה עצמית לאבחון של נגיף הפפילומה שעלול לגרום לסרטן צוואר הרחם, וכבר עכשיו היא נמצאת בכמה מקופות החולים ונשים יכולות להשתמש בה. היתרון הוא כפול, הבדיקה תהיה יותר נגישה ונשים ירגישו נוח יותר לעשות אותה. זה בעצם הצעד הראשון במיגור המחלה הזאת, וכן, זה מעצים נשים, זה נותן לנו את היכולת לבצע את הבדיקות האלו בבית, בזמן השקט שלנו. מתי שמתאים לנו. ככל שבאמת הרפואה מתקדמת יותר לרמת הביצוע העצמי, הביתי, אני מאמינה שזה מבורך, כל שינוי כזה הוא מבורך, על אחת כמה וכמה כשאני מדברת מהמקום שאני במשך כל חצי שנה צריך לעשות את הבדיקות האלה. על פי הנתונים של האגודה למלחמה בסרטן, סרטן צוואר הרחם אחראי לכ-10% ממקרי הסרטן החדשים בקרב נשים בישראל. בעשור האחרון עלה מספר הנשים שהובחנו עם נגע טרום סרטני בצוואר הרחם בישראל, במקביל לעלייה בביצוע בדיקות לגילוי מוקדם. שיא התחלואה נרשם בגילים 30 עד 34. מבחינת גילוי ה-HPV יש לה אותה יעילות. אנחנו שמנו לב במערכות שלנו שכמות מאוד גדולה. בערך 30% מאוכלוסיית המטרה לא מגיעות לרופא נשים מכל מיני סיבות ונמנעות מלעשות את הבדיקה הזאת. במקביל לחיסון שכבר קיים לנגיף הפפילומה, הנגשת הבדיקות תגדיל משמעותית את הכלים במלחמה בסרטן צוואר הרחם ויכולה להציל חיים.